טוב, אדם שבבוקר לא ספר את העומר, עשה שלא טוב, חבל. אדם בבוקר סופר כל בוקר אחרי התפילה, הוא מרוויח, אם אתמול הוא שכח, הוא ישר ספר בבוקר, יכול להמשיך לספור עם ברכה, אבל יש לו אחר כך ספק. הוא מגיע למחרת, אתמול היה 12 לעומר, הייתי בזה חתונה ואני לא יודע, ספרתי או לא ספרתי, בבוקר לא ספרתי ודאי, אבל בלילה אני מסופק, יש פה ספק ספקה, ספק שמה ספר, שמה לא ספר, אפילו לא ספר, יש היה מחלוקת, אם בעין התמימות או לא בעין התמימות, דעת בעל הלכות גדולות, אם אדם שכח יום אחד לספור את העומר, יום, לילה ויום, יותר לא יכול לספור עם ברכה, צריך שיהיה תמימות, תוספות קודים עליו, מחוץ המחבר, ותם הגדולאי, לדבר תמוע. יום אחד הספר כבר לא יכול לספור את היתר. הבאה, מה הספרה שלו? זה כמו שרשרת. צריך שיהיה מחובר, אחד לעומר, שתיים לעומר, שרשרת. נקרא אחד, גם לא שרשרת כבר. לכן יום אחד חסר, צריך שיהיה תמימות. לכן לפי דעת הבאה, יש ראשונים שאומרים שדווקא ביום הראשון, אם הוא שכח ביום הראשון לספור את העומר, יותר לא יכול לספור, אין פה תמימות. אבל התוספות קודמים בשם הבהג, שלא דווקא ביום הראשון, אלא אחד מהימים מהעומר, שכח לספור יום אחד, יותר לא יכול לספור עם ברכה. אבל התוספות חולקים עליו. אולי הבהג, אולי הוא כמעט סברה יחידה. הם חוששים מדעת הבהג. מרן חושש מצד סבל, ספק ברכות להקל. ולכן מרן פוסק, שולחן ערוך, מי ששכח לספור את העומר לילה ויום, יותר לא סופר. בוודאי, אם ודאי שכח, לא סופר. כי יש לו ספק. אולי ספרתי אתמול, לא ספרתי. ואולי כמו דעת הבאג, אולי כמו תוספות. פה ספק ספקה, מועיל ספק ספקה. ולכן זה מועיל, ספור. ככה הלכה, אתם יודעים, ככה הלכה.